Oigan. ¡Hola, cómo estás, Daniel! ضوء ضوء فاز على زيت ده ضوء ما توتا Voy. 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 מחכה שהם יבואו. אוקיי. כן. לשחות? הנה. תכף סבא יבוא. מה? קר, קר נעמי. שלום שירה. היא רוצה לשחות. תגידי לסבא. אני רוצה לשחות, בוא נלך לשחות. איפה הם? לשחות. אני לא יודע, הכנו ואני לא יודע. בוא, אמרתי להם להיכנס. כן, ראיתי אותם באים. הנה, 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 מה בא? הנה אבא. איפה שם? פה, איפה האוטו שלנו מלא? כן, הנה, מצאתי. לא, פה יש הרבה מקומות. לא, איזה מקום, אה? ברחתי תל אביב. מהר, מהר. ברחה ובא לפה. אני רוצה לשחות. מה שלומך? רוצה לשחות. טוב, טוב שבא. כן, יש לך בגיד... יש לך בגיד ים? לשחות, כמו סידנה. יאללה, המתחום מסור דיסני, תדע. בואי. בואי. תכף, שם, שם. איפה אתם רוצים לרדת? לא, אנחנו הולכים ככה. יאללה. איפה שאתם רוצים, איפה שאתם רוצים. בואו. אמנם יש שמש. זה לא את הסגנון שלנו. אבל מאוד קר. אנחנו זקנים. מה הייתה? וואלה, תאמין לי, איזה המרפסת שווה את הכל.
מה שלומך? אה, איזה שמש טובה. וואו, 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 וואו. מה הנה נימתי? בסדר, מה שלומך? וואי, וואי. הנה הוא פה. מה חדש? איפה שירה? איתי. מה איתך? השמש טובה, אה? מה זה, כאילו את בים. מה זה, עשיתי לך מבצע אנטבה היום. כן. מה אחרי? את רעבה? אתמול אכלנו. נוכל, אם יהיה רוצה. תחזור אליו, תגיד לך. מה חדש אבא? כן, בטיילת. אתה בא איתנו, נכון? ברור, אנחנו ביחד. תעשי לי, אבל תמונות לא עושה את זה? אני אוהב סרט, אני אעשה תמונות. זה חתום. אז מה זה זה? מפגש הנוצץ? מה זה עשינו מפגש הנוצץ, סיגל? מה זה המפגש הנוצץ? אה, נכון. ראית את השנייה? מטל? בוא נזרוק את זה. פעם ראשונה? יפות, אה? זה חצי תערובת, חצי גרוזים, חצי תערובת. אלה זה טובות. אריה, אמרתי לך שנתנו לי כזה בבית. נתנו לי את זה, אמרו לי לך ארבעי. מה אמרו לי איזו חלום? טוב, מה עושים? מה אתם מחליטים לעשות? מרינה. אז אנחנו הולכים לעשות סיבוב. ניסים, אתה לא... אולי אחר כך שנבוא. אז אני אקח לילדים מים. אני לא לוחץ. את רוצה לקחת בורקס לילדים? רגע, בואו נקח. אני לא. אני לא. אוכל לשלב שדה נצא לחגיגה. אז בטח. זה לא. זה עוד שלי. טוב. יום אחר. חוצפן. ממש חוצפן. שימו לך את היד. ואחר כך... כן, מה אפשר לגלות? פשוט את הרגל אחר כך לשמוך. כן, אבל אני אומר לך, אפשר להקיע את הרגל, להוציא את הלכלוך. כן. פעם ראשונה. כן, מה פעם הראשונה? מים החמים, להפתיר, ואחר כך לשים בדביר, ברק. על השתתפה. ברק, לא? ויש את הלחם של התימנים, גם אתה. איזה חמודה. חמודה. יאהבת אותי צ'אקי. למה אני לא, לא, את חרדית. רבנית. תמסור דש לאבא ותגיד לו, יש לו דש מחבר שלו, גר איתי על ידי, יוסי ביטן, אותו בעיה, אותו ביוסי היום. יוספר לא עובד. יש לו מזכורת מהעירייה. עד כאן למה, קיבל משהו. בובה, בובה. בלי לעבוד נרוויח. בובה. בובה. מי רוצה עבודות בצד? לא, אתם מוכנים אבל. יואבת עושבת. יש עוד תראות אותו מאוד. הוא מכיר אותו טוב מאוד. כן, לא מתחבר לכל אחד. אם היא לא מרגישה בנוח, היא בורחת. אז מה, הרי, מה אתה מספר? איך הולך בטלביזיה ושרת? ניסי, איך אתה מתחבר לילדות? בורחה, בקלה. בנים לא הולך בטלביזיה. בסדר. כן? עובדים. אז הלכתם לבלות. מה זה מועדון? פאפ כזה? הבן של דודה שלי דווקא לא, הוא מתגעת מלאכת. היית לוקחת אותה איתך. הוא לא אוהבת ניסים. למה לא באת איתה למועדון? מועדון לילה. הייתי מצלם אתכם, אבל אתם שבת, אני לא רוצה לפגוע בכם.
מועדון לילה. יגאל היה אמר שלך? שמחות, אני... אתם ראיתם... אתה יודע, נדיה גם... תגידי לי, מי היה שם? אנשים, גברים היו שם, כמובן, כאילו מה, הכרתם משהו? לא, באמת? ואנשים רקדו וזה? בוא, יש לך ספר, מי זאת החברה שלך? תגיד לי מה, אני מכיר אותה? זה שווה? זה לא שווה, איך העבודה, את עובדת? מה זה עכשיו? באמת? איפה פה? מדריכת הורים לילדים? אמרתי לה, אל תביא כלום. ומה, מי, מטעם העירייה, כמה? מתנות, אל תביא, בוא תשתה קפה. פרופסור. בוא תשתה קפה של הבת. כן, כמה משלמים לך? מביאה לה פעם למטילדה, לפעמים מביאה דברים, יש לה מקרח כזה גדול של הארי. לפי שעה זה הולך. כמה דברים מביאה? יענו פרטי. מביאה למטילדה, אתה בא לפרוח חלב. זה תעודה בטח, צריכה. טוב, למדת, זה. זה טוב. בתל אביב זה ילך לך טוב. אמרת, אל תביא כלום, מכיר את הבת. בחצי שעה תרוויחי הרבה יותר. אמא שלך באה לבקר? היא רק באה לבקר. פה נראה לי הבטריה נגמרה לי בשני. אבל לא חמש. אני לא יכול לשבת בבית. הכל על הבוקר, לשבת בבית, בבית. אני יוצא. כן. בלילה כן, בלילה כן. אתמול ראינו מודי, ראו מודי. וסילמתי אותו. הוא שהייתי ברחוב אתמול. ושלחתי ל... כן. שלחתי לשר את התמונה שלו. הוא רוצה, רשת, אני יודעת. הוא בא אצלי. הוא מתקשר אליי. אני... וואלה, באמת. איך הבאי? שיב כיסי. מה עתיד? באמת? איפה הייתם? מועדון או מה? ארבעה, כן. באמת? מאמי, עשיתי איתה. זאת הבת של אריה. לא, אני רוצה עוד אחד לבד. בוא. רגע. שרה לי. צריכה מודה. משתתפה, עשיתי את אריה באמת. לא, היא... רק איך אני אתקן את זה. מה? אני צריך אותך, אורי. כן, הנה, דקה אחת. הוא נותן... שירה, מאמי. מה זה נותן? אריאל. לא, זה נותן להם. שירה. אתה לא יכול לעשות תמונה בתחילה גישה עכשיו. כי בגלל ים אותו משחק. אה. היא שומרת. לא, לא, לא. זיכרון, אבל יהיה לנו זמנים. בא, התינוקת, מה זה? מה, מה קורה? זה נראה לי הבטריה לא טובה. כך, רגע, תרביץ לי, אני והוא. איתך לא עשיתי תמונות פעמים האלה. אבל הוא, אני עשיתי הרבה. יצא? בוא נראה אם זזתי לו. לא. עוד אחד תביא לעשות, אחד. לא, אבל... כן, תעשי לו עוד אחד. מה קורה? רובה הוא נמוך. בדיוק, אתה צריך שתעבור. אה. כאילו, קצת יותר... מה עשית? קום, קום, שואל. לא, לא, מה עשית? אה, אוקיי. אין לי בך. בורי. כן, אם אני בא. כחרי. לא, אבל קום, בגלל שאנחנו שלא תחתוך לי את הראש. הוא מצלם ואני מצלם. גבוה הוא, אל תחשוב. מה לעשות? זה טבעי. הוא רב בתמונה יפה. אני עברתי אותך, אני יותר גבוה. לא, מה עם המצלמה? לא אמרת לי, מה עם הטלפון? זה הגלקסי 1 או 2? לא, זה לא, זה קוראים לו E5. וואלה, עשיתי תמונה. יותר טוב מהאחד שהיה לך. זה המשופע. תמונות. כמה עלה? כמה סוכר? 2.5. 600. אבל זה המשופר. תשמע, אבל זה אני עושה תמונה, לדוגמה, לא יודע אם יש לי איפה להראות לך, חכי שני נראים. הנה, פה. אני רוצה להראות לך את התמונות שאני עושה. חכי, תעזוב את זה, תעזוב. הנה, תעזוב, תעזוב. שנייה עכשיו. הנה, תסתכל בלילה. וואו. הנה, תסתכל. באשדוד. כן. תראה, דגים, עשיתי אותם. וואו, לא, הוא עושה תמונות. כמו גלקסי, זה סמסונג. כן, סמסונג.
هاي اللي تعني ذا شلي يا ولدي اه زولا شفتوا انا منا يعني كبر من بقول نسبر لي بوتره اوتو 1970 מצוי מצוין, אבל אתה מת על זה, אני מכיר אותך. אני מכיר אותך, אבל זה בנזין כל דקה. תראה זה בצורך. שמש חזקה או מה? תראה זה בלילה, דברים. בדיוק, אבל מה צריך מעקות? הנה, בבעיה, קוקיאז'ים. אמרתי פה, שלחתי לצרפת למשפחה. אביב בחורף. וואלה. אמרתי להם, אביב בחורף. זה בילו. וואלה. הנה, תראה בילו, לואיס. זה יפה. הוא מדבר, הוא מצלם 24 שעות. אז כל העולם נשמעת לדברים. מה, אני הגעתי ל-20,000 תמונות. מה אנחנו צריכים? פה... אבל איזה שמש פה שווה את הכל. אסור, אסור. אה, שמחנו, סליחה. תשמע לי השם. בואי. בואי. טוב. וואלה, באנו לבקר אצל יגאל. מה שקלם קצת? אנחנו בביקור. כן, מה שלומכם? מה שלומך? מי הוא? אתה בחופש. אה, ריקה. אה, איזה... הוא לא בחופש. בית יפה. כאילו, כמו אריה. דומה לי, נכון? אמרו שהיא דומה לך, שירן אמרה, יש לכם אותו אח. דומה לי? ואמרו, דומה לך בריסים. דומה לי, דומה. תשמע, הבת שלי, מה זה? גם הבת שלה? יותר הבת אני שלי. אני דומה לי בצבעים. כן. צבעים? אני חושבת אותו אף, גם את האף, אותו אף יש לנו. גם מאוד קיבל את האף שלי. מאוד קיבל גם את העיניים שלי. באמת קפה טוב. גם אני דומה לי קצת בעיניים. נקראו לי המגפיים של השניים, הריצ'ראק. אה, באמת? אפורות, כן. לא נורא, אז אתם תלעי את הלב. מדע שבאתי לאור. לא נורא, לא נורא. יש לה את זה ושכה קטנה לבית. איזה דמדמה. אצל שירן דתיים? כן, פתחו, פתחו. דתיים, לא טלוויזיה, לא מוזיקה. איזה חיים. וואלה. אין לו יכול לחיות ככה. איזה דמדמה. לא רוצה דמדמה? מה איתך, גם לא רוצה דמדמה? מי אמר לא עושה? היא אמר לא עושה. מדבר, חוטט. יפה. כמה קילו הלכת? 2 קילומטר? לא, 5 קילומטר. הליכה מהירה כזה. הליכה קצת ריצה, הליכה. באמת תודה, הרחת אותנו יפה, הקפה קיים. באמת יפה. מי האיש הזה? זה החבר שלי. אה, יפה. חמוד. חסר. כן. לא, אבל נעים פה. בית יפה. מסודר, אה, יגאל? סידרת את הבית. רואים שיש מגע שנשאר בבית. יש פה, צריך מקום בלב. אפשר לשים גם שמחה ברצפה, מה קרה? תראו כמה הספקנו שבאנו אתמול, הספקנו פה, הספקנו שם. אבל גם ככה היינו מספיקים. לא, עוד לא היית מגיעה אם היית יוצאת עכשיו. עכשיו 11, עוד לא היית מגיעה. מה חדש? אולי אבא יבוא עוד מעט נדבר איתו. כן, לא. איך המזג האוויר? אה, טוב. הנה, הנה, אני חייג עליו. כן, אבא הביא לך. תגיד לו, ארי אצלנו, ארי אצלי בעתיקות. יא, נופלק. איזה קטע. נעלם, מחכים לך, כאילו בסיבוב, כאילו משהו עושה לו. הוא עושה לך עכשיו. היינו שבוע בפארק. מה המספר שלו? היינו שבוע. כן. כן, אכלנו מקרוני, סכון דני. איך זה? כיף? אכלתי מקרונים, הוא גם דחיל מקרונים. איפה הבית שלך? איפה הבית שלך? סלט. לא יודעת. מפחדים. מה המספר של דיסני? מה קורה? עוד ישן את הילדה? אני אשים לך שם.
כן, אני צחצח את השיניים. בוקר טוב. שבת, אסור. איזה חדר יפה יש לך. משהו, שם, בוא נע, המיטה היא גדולה במיוחד פה. כן. היא רחבה. היא לא גודל סטנדרטי, אתה יודע? יום שבת, יום שבת. אה, שמחני. פה. מה נהנה? סבון לידיים, יש לך סבון לידיים? איזה שבת, היום שבת, מה? איזה מזג האוויר טוב, איך המרפסת? מה קרה? הנה אמא, הנה אמא, כפרה עליה, איך היא קשורה, אה, כפרה, כן. מתעוררת? בוקר טוב, בוקר טוב. יאללה, אפשר לשתות קפה? יאוד, שתית את התה שלך? צלם אותי, יאוד. צלם אותי, בבקשה. תודה. זה מצלם, זה מצלם. תודה. איפה אתה, אדוני? מה זה, בית אבות פה? כן. לא ראיתי כזה דבר בחיים שלי. שבת, שבת. שמחנו, כן. תצלם אותה, תצלם אותה. לא, לא, לא. כן, מה חדש? מה קורה? תודה. יום דפה, לא? איך בחוץ? כן, נראה, אולי נעשה. אולי... אהוד, איפה משם בגדים? זה זורם בגדם. איך הבית? יש לך בגדים בחדר, לא תחליף. לינה, אתה יפה או מה? ארבעה, די, יום השבת, מה? מה, לא ישנת? יש, אבל איפה, השמש עוד לא בא? השמש עוד לא בא או מה? לא, כן, עוד לא בא. יאללה, בוקר טוב! נוחק מזה גאוויר יפה. יפה. אבא, נקפל את האוהב? אם זה מפריע להם נקפל. כן, כן, גם יותר. מזרון, והולכים לישון בבית של שירן. נכון? איזה מיטה עשית לנו, שירן. איזה חדר יפה. וואי וואי, איזה בית יפה. וואי וואי, תודה. יופי. הנה, מזרון. הנה, הוא הביא לנו מזרון, בוא תראה. אחר כך, חכה, לא חשוב, שנכניס את המזרון. יופי, נפתח את הקשירה פה. הנה, אהוד, הנה. בוא נע, בסוף נראה לי, אני באמת אישן שם. חק. מה של חק אל חק? מה של חק אל חק? תכניס, תכניס. תכניס. וואלה, תראה זו. וואלה, בול. וואלה, אחד על אחד. כן. בוא נפתח פה את הקשירה. נפתח פה את הקשירה. תראה, בחדר. בול, תראה. את לא צריכה לעשות חדר. תראה זה יפי. תקליף, בול. תראה, היית זה יפי. תראה. לא, אתה כבר יושב? תכנסי, תכנסי איתו, תכנסי איתו. לא עושה. למה? לא עושה. למה? תכנסי איתו, לא, לא, תכנסי. לא עושה. לא עושה, אני לא עושה. איזה חמודה. שהיא לא עושה, וזה... למה? למה את לא עושה? אני עושה פה. למה? לא. וואו. הוא יושן, תכנסי איתו. הנה. הוא יושן. לא.
וואה. רגע, נפתח את זה לבד. ככה. מה? שקרית. תכף נעשה את הכרית. אני פה. אני פה. אני פה. אמא פה, מה קרה? תביא לה סליחה. מה, את יושנת אצל מה? שירן? איפה הבית שלך? לא יודעת. איפה הבית שלך? לא יודעת. אני לא יודעת. קוקו. זה רק מנה שלך. דבר יפה, אה? משהו, מה? חבר הזמן. פאטה. הנה, הנה, היא פה. אני פה שירה. אני פה. תראי איפה הלך הילד.